עכשיו נתחיל לדבר על ט"ו בשבט. דיברנו על שבת שירה, על שירה עצמה, בלי נדר אנחנו נדבר גם כן עוד, אני מקווה שנדבר מה זה שירה. יש שירה, זמרה, יש מילים ויש ניגונים. זה בפני עצמו אני רוצה לדבר. אני רוצה עכשיו לדבר על ט"ו בשבט, את ההלכות של ט"ו בשבט, כדי לזכור ט"ו בשבט. בשבוע הבא בדיוק יש לנו ט"ו בשבט. אז אנחנו רוצים קצת לסכם את ט"ו בשבט גם כן. אנחנו, כי יש לנו הרבה מה לדבר על ט"ו בשבט, אז אני אתחיל רק את היום קצת את ההלכות של ט"ו בשבט. זה הגיע הזמן של הרגל, גמרנו את ההשקפה, עכשיו נדבר את ההלכות. מענייני ט"ו בשבט, יש הרבה דברים בט"ו בשבט, אם כי מבחינה הלכתית יש מעט מאוד, אבל מבחינה רעיונית יש הרבה יותר. להסביר את להסביר מה זה ט"ו בשבט. אנחנו נתחיל קצת, נתחיל היום קצת את ט"ו בשבט. כדי שיהיה לנו זמן מספיק להזכיר את כל הרעיונות שאני רוצה לדבר על ט"ו בשבט. יש לי הרבה מה לדבר על ט"ו בשבט. אז אני רוצה רק להתחיל קודם לדבר את הבסיסי, את ההלכות שנגיע. מצד ההלכה, האמת היא ככה, אין נוהגים בו שום עניין של יום טוב. זה רק לא מומתחנו. אין דין יום טוב בט"ו בשבט. מכל מקום, בספר ליקוטי מריח מביא שהצדיקים, זאת אומרת, הוא מתכוון בטח לאדמו"רים חסידים, היו לובשים בגדים מיוחדים של יום טוב ושל ט"ו בשבט, כי זה ראש השנה לאילנות, והאדם הוא עץ השדה. אז זאת אומרת, זה מה ש... וככה, יש מי שאומר, אנחנו יודעים שאין דין על פירות רק בשבועות. ופה זה רק עניין, תכף נדבר על אכילת הפירות, למה צריך לאכול אכילת פירות בט"ו בשבט. אבל הדין של היום עצמו, יש לנו רק דבר אחד, שלא מומתחנו, ויש כאלה רבס שהיו עושים טיש בט"ו בשבט. טיש של פירות הארץ. אנחנו עוד נסביר את זה בלי נדר. עכשיו ככה, יום הדפגה לתלמידים. צריך קצת להבין למה... בישיבה זה יום רגיל. בישיבה זה יום רגיל, רק אוכלים פירות. אבל אצל הילדים הצעירים יותר, אולי כדי להחדיר להם את המושג של ט"ו בשבט, יש להם פחות לימודים, חצי יום לימודים. חסר? Elementary school, ט"ו בשבט is a little festival, פחות לומדים. מה הם עושים שם? מה עושים? אז עוד מעט נדבר קצת מה שיש מנהגים, כל מיני מנהגים שונים. עכשיו ככה, מקום. היו מקומות שנגעו שבט"ו בשבט היה ממש חופש לילדים, אבל הרבי היה עושה להם מסיבה. פיסט היה עושה להם מסיבה של עוגות ויין ומייזר. יש מקומות שלא למדו בתשעה באב, רק את ה-15 שיר המעלות של תהילים. נהגים שמלמדי התינוקות מלמדים את תלמידיהם כל 15 המעלות האלה, כדי שיזמרו בשולחן אביהם בליל תשעה באב בשבט. כך כתב הרב חיים פלאג'י. תענית לא צמים. זה כן, לא, יש דין של... זה הלכה. לא צמים בט"ו בשבט. אפילו לא יורצייט ולא תענית חתן ולא שויבבים. ואין קובעים בו... אין קובעים בו תענית ציבור. מי שעבר והתענה ביום זה, לא צריך להתענות תענית אחרת, אם רוצה, אבל... כי זה לא ממש חומרה של הסוף. בתפילה לא אומרים תחנון גם במנחה קודם. אם חל בשבת, לא אומרים אברך. אומרים תחנון במנחה? לא, אומרים מנחה. במנחה קודם כבר לא אומרים. Before, in the ever of two בשבת, in the מנחה, ever of two בשבת, לא אומרים תחנון כבר. זה כמו חג. זה יום טוב? או כמו יום טוב? כמו יום טוב קצת. תיקון חצות, אלה שאומרים תיקון חצות,
כל לילה. פה לא אומרים רק תיקון לאה ולא תיקון רחל. עכשיו כך. ביום זה ראוי להתפלל על הצלחת גידול האילנות, כאן מתחילה הפריחה של האילנות. כמו כן, ראוי להתפלל ביום זה שיזכה הקדוש ברוך הוא לאתרוג מהודר וסוכות עבר לטובה, כיוון שביום זה זמן גידול הפירות. ניס השר אומר, בט"ו בשבט ראוי להתפלל שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בסוכות של שנה הבאה אתרוג טוב, אתרוג מהודר. זה הזמן של פריחת האילנות. זהו, עד כאן בקשר לעניינים של תפילות. עכשיו נדבר קצת על העניין הזה של אכילת הפירות. בט"ו בשבט אוכלים פירות. פירות אילן. לא, זאת אומרת, אין לזה טעם לאכול פירות האדמה, לאכול, אבל יש כאלה שאוכלים גם פירות האדמה בגלל יום טוב כזה, זה קצת חג, אז מביאים אולי פיצופים או אוכליתה. יש, לא, במוסח של המקובלים, יש דווקא כן חיטה. אבל זה לא שייך להלכה. בהלכה הפשוטה, זה דבר שמה שכתוב כאן בהלכה, נהגו להרבות באכילת פירות ביום זה כדי לזכור את דיני תרומות ומעשרות ועולה התרומים ביום זה. משום כך הקפידו יותר על אכילת פירות ארץ ישראל. מה הנושא כך? למה ט"ו בשבט זה חשוב? ט"ו בשבט חשוב לדעת, יש לנו כלל, כל שנה ושנה יש לו דין מעשר שלו. כל שנה יש לו דין מעשר שלו. אתה לא יכול להפריש משנה אחת על שנה שנייה. פירות שגדלו בשנה אחת, וצריך להפריש תרומות ומעשרות, ויש לך פירות משנה אחרת, אחד על השני אי אפשר להפריש. מתי הגבול? איפה הגבול? לירקות זה ראש השנה. כתבת מלפפון בערב ראש השנה. וכתבת מלפפון אחרי ראש השנה, זה כבר שתי שנים אתה לא יכול להפריש אחד על השני. ולא רק. To separate the bicep from one of the other. Because this is before Rosh Hashanah, this is after Rosh Hashanah, it's different years. גם בסוכה, זה ראש השנה, גם בט"ו בשבט, זה dateline. מה שגדל לפני ט"ו בשבט זה שנה אחת, מה שגדל אחרי ט"ו בשבט זה שנה שנייה. זה נוגע לעורלה, נוגע למעשרות. לפי השלה הקדוש נגיע לשמיטה, שמיטה עיר, אבל אנחנו לא נוהגים ככה. לא אכפת, ראש השנה זה ט"ו בשבט זה... לאילנות. פרוט, טרי פרוט, ראש השנה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט או ראש השנה? לא, ט"ו בשבט, זה ראש השנה שלהם. זה ט"ו בשבט. פירות על העץ. פירות העץ, הראש השנה שלהם זה ט"ו בשבט. אז ט"ו בשבט זה שנה חדש. כן, מה שגדל לפני ט"ו בשבט. זה, ש... זה שייך שנה אחת, מה שאחר ט"ו בשבט זה שנה אחרת. אין האדמה זה גם ט"ו בשבט, אבל האדמה זה ראש השנה. א' תשרי. לכן אני אומר שכאן העיקר לאכול פירות אילן, כדי לזכור את הדברים האלה, זה שייך לפירות אילן. פה יש דבר עמוק מאוד. כל העולם כולו, למה ט"ו בשבט? זה לפי הגשם של ארץ ישראל. מה זה נוגע לאמריקה? מה זה נוגע לאוסטרליה שישב סאמר עכשיו, או after the quarter? אחרת כמה משווה. למה ברזיל, אוסטרליה, הולכים לפי ארץ ישראל? פה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שארץ ישראל זה הסנטר של העולם. פה זה המרכז. כמו ששבת התחיל בארץ ישראל המרכז הרי, קו התאריך, the deadline, כן? קו התאריך היה, התחיל לפי ארץ ישראל, שבת. ככה גם כל העולם כולו תלוי בארץ ישראל. מכאן יוצא הברכה לכל העולם כולו. היום יש דבר מעניין מאוד. שתי דברים חז"ל אומרים שבא מארץ ישראל לכל העולם. לא פשטות ככה, כל השפע. האמת היא ככה, שכל השפע בעולם יוצא תמיד מארץ ישראל. במיוחד גשם, כתוב, עד עשה ארץ וחוצות. קודם הקדוש ברוך עשה ארץ ישראל, אחר כך חוץ לארץ. אז הגשם, הכוח הרוחני שמביא גשם לעולם, תלוי
בארץ ישראל, קודם כל בארץ ישראל, אחר כך כל העולם כולו. שלמה המלך יכול היה לטוע כל המיני פירות בארץ ישראל. אתם יודעים שבארץ ישראל גודלים המון המון פירות. מה שלא מצוי. אנגליה הרבה יותר גדולה מארץ ישראל, ואין שם את הפירות, הרבה פחות מינים יש שם. ארץ ישראל בשטח כל כך קטן, כנראה הכי הרבה פירות יש. הכי הרבה מיני סוגים. ובשטח כל כך קטן. למה? אומרים חז"ל, מכאן יוצא השפע לעולם. שפע? שפע. זה אינפלוס הקדוש ברוך הוא, הוא מגיב, זה שפע, משפיע על העולם. זה מכאן. גשם זה אחד ומה שניים? כל הכוח של הפירות. של כוח? כל הכוח של הפירות בא מכאן. מה זה כוח? שלמה המלך ידע, זה בין, למשל, בלק פפר, זה לא גדל רק במקומות מסוימים, אז הוא ידע את הבין, ושם בארץ ישראל, זה את המקור, זה סרסס. שם הוא היה יכול לעשות פלפל, כל דבר בעולם יכול היה לטעת בארץ ישראל, בגלל שהוא ידע איפה השורש שלו. זה רוץ קמפה בארץ ישראל. ופה יש דבר מאוד חשוב לשים לב. אנחנו אוכלים פירות, גם פירות יבשים. פירות יבשים זה בא מחוץ לארץ. קשיו, רייזין, דרייפיג, כל אלה באים מחוץ לארץ. לכאורה, מה התועלת בזה? העיקר המצווה היא לזכור שבארץ ישראל יש דיני תרומות ומעשרות. אמן. אני חושב שיש כאן שני עניינים. למה מביאים פירות מחוץ לארץ? אני חושב שזה בא לומר לנו שתזכור שארץ ישראל משפיע גם על חוץ לארץ. עוד דבר, אני חושב, דווקא בגלל שאתה מסביר מה הגדלות של ארץ ישראל. ארץ ישראל זה מיוחד, זה ארץ ישראל בעולם. כן. השם זה ארץ ישראל, אבל בעולם יש דרך כלל. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא יותר קליר עם ארץ ישראל. כן. הקדוש ברוך הוא מנהיג את כל העולם, אבל את ההרגשה של המור קליר, יופיל מור זה עם ארץ ישראל. אוקיי, so the rest of the world is separate. כן, לכן אומר, ארץ וחוצות, ארץ ישראל גשם רואים יותר. יכול להיות גשם פה ולא גשם בעולם, או רבייסי? יכול להיות, אבל הכוח הרוחני, ופה הקדוש ברוך הוא עושה שתרגיש את הגשם כל הזמן. למה? כמעט כל פעם בעיתון, כנרת עלה, כנרת ידע. כל הזמן, בהיר. So מה יודע, ארץ ישראל זה דבר אחד, חוץ לארץ זה דבר שני. נכון. So מה אתה אומר? Rain Israel is affecting the whole world and the strength of the fruits in Eretz Israel is affecting the world. ככה זה היסוד. The roots of every goodness is from Eretz Israel. Spiritual? לא, הגשמי זה also. רוחניות תפשור, כתוב כי מציון תצא תורה דבר השם מירושלים. אבל לא רק הרוחני, גם הגשמי. לכן שלמה המלך יכול היה לטוע to plant every tree in Eretz Israel. Okay. Because the roots of every tree in the world will come from you. אז למה צריך לאכול פירות חוץ לארץ? שתי סיבות. למה? For kashrut. אנחנו אומרים קשיו מחוץ לארץ, פיג של מטורקיה. אוקיי. Okay. למה? או זה גם Eretz Israel. לא. אלא להגיד לנו שחוץ לארץ קשור לארץ ישראל. אדרבה, זה teach us, זה connection between ארץ ישראל לחוץ לארץ. זה מלמד אותנו את ה... אבל עוד יותר, תשמע טוב מה שעכשיו אני אומר לך. אנחנו צריכים להגיד תודה לקדוש, עוד סיבה. צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על דיאספורה גם כן. כשיצאנו ממצרים, אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא בפסח, לא רק על יציאת מצרים, not only of the redemption, אלא גם כן of the slave, עבדים היינו לפער במצרים, כי זה עשה אותנו בני אדם, השיבוד מצרים. ככה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. כשאתה מודד לקדוש ברוך הוא על ארץ ישראל,
אתה מוכרח להיות grateful of the diaspora also. But the diaspora is dry. מה מביא מהגלות, מהגולה? שמת לב, גיא, מה מביא מהגולה? Dry fruit. Not fresh fruit. Fresh fruit is here. Dry. The diaspora is good. We must be grateful of diaspora also, but we must remember. The diaspora is dry. Finish. Finish is good. אמרת את התפקיד שלו. הגולה גמרה את התפקיד שלה. לכן הפירות שווים... זאת אומרת, אנחנו... שלוש דברים יש פה ללמוד מהמיתור בשבט הזה. א', שכל הברכה בעולם באה מארץ ישראל, לכן אנחנו אוכלים גם פירות חוץ לארץ, לדעת שזה מכאן באה הברכה להם. שניים, נגיד תודה לקדוש ברוך הוא גם על החוץ לארץ, אבל לזכור שחוץ לארץ זה כבר יבש. אני הייתי בחוץ לארץ ללכת, לנסות לעשות יידישקייט. אי אפשר. חוץ לארץ לדברי. כל ההצלחה של אמריקה, בגלל שהם שולחים את הילדים שלהם ללמוד בארץ. אם אמריקה לא הייתה שולחת את הילדים שלהם ללמוד בארץ, לא היה כל ההצלחה הגדולה של תורה שם. הייתי שם באמריקה, וראיתי את ההצלחה, והסתכלתי והתבוננתי והגעתי למסקנה שכל ההצלחה שלהם שם, זה בגלל שאני עצמי לימדתי את ה... לפני כמעט 50 שנה כבר, מאחר מלחמת ששת הימים את האמריקאים החדשים. זה יוס, ואז כבר באו לראות את הניסים בארץ ישראל. אנחנו לקחנו אותם, עשינו אותם בני תורה, זה היה ישיבת איטרי וישיבת קרם ביבנה, שני ישיבות שאז טיפלו באמריקאים האלה. זה עשה את הרבולוציה הגדולה באמריקה, לפני כמעט 50 שנה כבר. איזה ישיבה? איטרי וקרם ביבנה היה. איטרי? קרם ביבנה, אחר כך נהיה ישיבות יותר רציניות, כמו מיר, בריסק, זה בא אחר כך. אבל בהתחלה היה עם בחורים לא כל כך דתיים. לא כל כך רציניים, מביו, מסקוקי. פה הם נהיו בני תורה, פה הם נהיו בני תורה בארץ, וכיוון שבארץ נהיו בני תורה, אז אמריקה התחזקה אחר כך. הם חזרו לאמריקה ועשו שם יידישקייט. אתה לומד שם? פה לימדתי אותם, בארץ. אז זה מה שאני רוצה לומר, שאכילת הפירות בט"ו בשבט בא ללמד אותנו שלושה דברים אמרתי לכם. א', שארץ ישראל זה המקור של השפע לעולם. לכן אנחנו אוכלים גם פירות חוץ לארץ. לומר שאפילו הפירות של חוץ לארץ, הם באו יונקים מארץ ישראל. מודים, זה בא גם להזכיר לנו שחוץ לארץ קיימת, וצריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אתה רואה, מה אנחנו הולכים, מה לומדים כל היום? תורה. איזה תורה? תורה של משה. בבל. תלמוד, בבלי, כן. דיאספורה. ירושלם זה מאוד קשה. אנחנו לוקחים את ה... לא תלמוד ירושלמי, אנחנו לומדים... מה לומדים כל היום? רבי. תלמיד בבלי, דיאספורה. למה? צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הדיאספורה. רבי עשה משניות על הבבלי. נכון, המשניות זה בארץ ישראל, אבל הגמרא... ומה כתוב בחוץ, outside? בבלי. תלמוד בבלי. למה? צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא גם על בבל. אבל צריך גם לזכור, עכשיו זה דרי, זה פיניש, זה זגול. הרגולה גם הייתה את התפקיד שלה. עכשיו, כך אומר רבי יונתן אלבשיץ, כשהשכינה חזרה לארץ ישראל, הגולה הפסיק להתקיים. אין יותר גולה, אין שייכות לגולה יצא. אין מה? גולה, אין... גאולה? גאולה, יש גולה ויש גאולה. גאולה זה דיאספורה, גאולה זה רדמפשן, נכון? קרוב מאוד המילים. אוקיי. למה? כי בגולה היה היסוד של הגאולה. שם היה תיקון החטא, שם קיבלנו את העונש וזה היה תיקון החטא, ולכן הגולה זה סיבה לגאולה. The punishment was to bring us for a redemption, נכון? אז הגולה מגלגלת את הגאולה. מגלגלת? כן. Or the exile is pushing the redemption. The exile is a reason to bring the redemption. So זה יהיה קשה. שם התיקון, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו שם to fix all the sins.
הלאה. עכשיו בואו נדבר על המנהגים של האכילה בט"ו בשבט. נוהגים לאכול הרבה פירות, יותר. עכשיו ככה, גם אוכלים, משתדלים לאכול גם את האתרוג של סוכות. אוקיי. אוכלים בט"ו בשבט. כן. מבשלים את זה בסוכר, ואוכלים את זה בט"ו בשבט. כן. ברי פרי העץ או ש... יש גם דבר מעניין. טוענים שזה עוזר לאישה שאין לה ילדים, זה עוזר לה לאכול מאתרוג של ברכה. אתה יודע למה? אתרוג, יש אומרים שזה היה החטא של אדם הראשון, אתרוג. אז אם אתה בירכת על זה בסוכות, תיקנת את החטא של אדם הראשון, אז ממילא זה סיבה ללדת יותר. איזה ברכה? בירכת על המיץ, נתיל אסור לה בירכת על האתרוג הזה. לא, אתה בירכת על זה, כשמבושל עושים על העץ, כן. על האתרוג מרחים כעץ, אחרי שמבושל זה טעים. אבל אני מדבר, כשבירכת זה בסוכות, נתיל אסור לה. תיקנת אותו, זה היה חטא של אדם הראשון, אז זה תיקנת, לכן זה עוזר ללדת. ללדת? To have child. זה הרי, יש אומרים שהחטא של אדם הראשון היה אתרוג. כיוון שהיה החטא של אדם הראשון אתרוג, בירכת על זה, תיקנת אותו, אז עכשיו מי שאוכל אותו מתוקן על ידי זה. טוב, עכשיו בוא נראה מה כתוב ככה. אז עיקר האכילה היא לזכור את השני, יש כאן עוד נקודה מעניינת. השאלה אם יש כאן יום דין או לא. אם בט"ו בשבט יש דום, אם יש יום דין. דין? סטריקט? לא סטריקט, צ'אג'מנט. למה בשבועות יש צ'אג'מנט? אדני פז, יש ספר שאומר שיש גם משפט. כותב עליו הרב חיים נוי, מה פתאום? הרי יום הדין זה בשבועות. אז אני רוצה להגיד שיש כן אולי מקום ליום דין. למה? כתוב, במדרש כתוב, לפני שאדם הראשון נברא, היה judgment, if to create it או לא, לברוא אותו או לא לברוא. אז גם פה, לפני שבאים פירות חדשים לעולם, יש כאילו משפט בעולם, בשמיים, לדון אותם אם הם צריכים להגיע או לא להגיע. אז הרבי מסאטמר אמר דבר מעניין. הוא אמר יפה, מילה יפה. Nice word, מה היה? מה ככה? ט"ו בשבט זה the time of tree, מה עושים? אוכלים פרוט, the child. If we talk about the parents, we say we have rights of the children. שבועס is opposite. פירות אילן, מה עושים? Decoration בית הכנסת, מחשתים את הבית הכנסת. במה מקשתים את הבית הכנסת? Branches of tree. מה ככה? When we talk about the children, we say we have parents. When we talk about the parents, we say we have children. ככה, זאת אומרת, כשיש משפט, אנחנו רוצים זכויות. כשאנחנו נשפטים, הבנים, אז אומרים על הקדוש ברוך הוא, יש לנו אבות. We have the patriarch, את האבות של פעם, זכות שלהם. כששופטים את האבות, ט"ו בשבט זה אבות, the tree by himself, אז אנחנו אומרים, look my children, every children in the heder, down to you. זה nice word, נכון? מגר, כשמדברים על הבנים, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, יש לנו ברנג'ס, זה טרי, זה טרי באמצעות. לא טען איזה ברנג'ס, זה טרי באמצעות, כן. עכשיו רק נגיד את זה. מה מנהג חב"ד, מה הם עושים? אני לא יודע. עכשיו נראה ככה, יש נהגים לעשות סדר מיוחד של לימוד בעת אכילת הפירות. ככה הם עושים. האיש מברך על החיטה אחר ברכת המזון. השאלה היא, חיטה זה ראש השונה של הזאת, זה לא ט"ו בשבט. לכן אני לא הבנתי את הכתוב. ברכת המזון על הפירות? לא, הם אוכלים אחרי, after, ו-finish the meal, in the night, יש סדר שלם לספרדים. על כל פרי יש פרק משניס, הם לומדים פרק משניס של זרועים. מה ששייך לט"ו בשבט. זרעים, סיד. זרעים, סיד. זה ברוכס. יש בטרומוס, מייסרס, אבר מישנה, בבלונג טו פלין.
אז כך הוא אומר, שהאיש אוכל חיטה, על שם חלב חיטים יזביח, אף על פי שזה לא קשור דתו בשבטו בשבטו, לא יודע, כדי שיהיה לו מזונות ברבע, מישהו פעם לא עושה. לאחר מכן האישה מברכת על הגפן, כדירתי, אבדמייל, איש לך גם גפן פרי, אחר כך הבן על הזית, השם הכתוב בנך כשתלי זיתים סביב לשולחנך, רימון ואגוז לבנותיו, השם הכתוב תחת תפוח רבותיך, דבש וחלב תחת לשונך. זה הקבלה. אני לא יודע, אנחנו לא עושים ככה, זה מנהגים של הספרדים. אנחנו אוכלים סתם. יש כאלה שאוכלים 15 פירות, 15, ט"ו בשבט, 15. על כל פרי ופרי לומדים פרק משנייס. למשל, פיה, רוצים עניינית... זה מה שספרדים עושים? כן. פיה זה... יש שם סעודה יפה? כן. פיה 8 פרקים, ביקורים 3 פרקים, ראש השונה 4 פרקים. ויש נוהגים ללמוד את הסדר של ספר פרי עץ הדר. בספר פרי עץ הדר אומר שיש 30 kind of fruit של לאכול, של לעשות את התיקון. וכתב שלא יפחות מ-12 מינים. אף שעיקר עניין זה אילן. כן, עכשיו יש לאכול פירות אילן בדווקא. יש כאלה שמוסיפים לאכול גם אננס ופפאיה, כל מיני דברים, וזה רק בגלל יונטף. זה לא בגלל המנהג של העלמת תרומות ומעשרות. אבל אם נגיד שבא להגיד לנו שהשפע בא מארץ ישראל, אז יכול להיות, אפשר לעשות את זה, כן. יש לזה אולי מקור. אפילו, אני חושב עכשיו, שאם אכלים פירות, פרי אדמה, זה לא שייך לשטו בשבט, אבל כיוון שאני מיידנו שכל העולם כולו תלוי בטוב בארץ ישראל, אז מסתבר שגם הפרי האדמה גם כן שייך לזה. עכשיו לפי הקבלה, תשמע גיא מה שהקבלה אומרת לעשות. זה מיסטיקה של היהדות, מה אומרת לעשות, תשמע. עשרה שאין להם קליפה ולא גרעין. זה הכי חשוב. Without peel, without seeds. מה זה? בביר, תות, מעולם הבריאה. יש עשרה מינים שיש להם גרעין בפנים, שאינו נאכל כמו תמרים, זיתים, ארסיד אינסייד. הם מורפר, מעולם הבריאה. יש סוג שלישי, עשרה שמכוסים בקליפה, רק פרמגרן, נאץ, והם עולם העשייה. אומר, יש שלוש קיינד הפרוט כדאי לאכול. את המינים שהכל אוכלים, פיג, בר, אפל, כל הזה, גרב, כל הדברים האלה אוכלים אותם שלם. זה מהעולם, זה ה-high level. פיג? What not have, not peel and not seed. Everything we eat is a full fruit. What we eat is a full fruit, is more high level. What we don't can eat the whole food because our seed inside is lower. What is the more low layer, למטה הכי נמוך, זה מה שיש לזה גם peel, what you must shell it. Orange, nuts, everything, what you need to take the shell, to peel the shell. מה שאתה צריך לקלף את הקליפה, זה הכי נמוך. זאת אומרת, לעשות את התיקון בזה, זה קבלה. אנחנו אשכנזים לא נהגנו את כל הדברים האלה. אנחנו נהגנו רק לאכול פירות, כדאי להקפיד על פירות של ארץ ישראל במיוחד, אבל כל פרי זה חשוב, כי זה אותו דין יש לכל פירות. יש... יין, לבן, אדום. זה הקבלה, okay. לפי הקבלה. אתה מדבר כעת לפי הקבלה שעושים כל מיני חילוקים, אנחנו לא עושים את כל הדברים האלה. Okay. עכשיו ככה, אם אוכלים את זה באמצע האוכל, יש כמה דברים שכדאי לשים לב. אחד, זה סדר הפירות שדיברנו. דבר שני, צריך לדעת שאת הפירות צריך לבדוק מתולעים. במיוחד פיג, זה דרי פיג, צריך לבדוק את המתולעים. לבדוק מה? בורים. ג'וקים? כן, יש כל מיני, יש. הפירות היום, ברוך השם, מצב יותר טוב. למה? כי האנשים take more care about this. So, because the people care much more than in the past, who bring this from the import, you must know if you bring something that is not good, so give him back.
לכן היום יש יותר מודעות. Give back. Give to for our women, they don't buy it. So, they give more attention now. The company, what they bring the food, the dry food, take care now, because the human, more for the typhoon Gush Katif, if you know this, Gush Katif started to make vegetables without tolerance. Also strawberries. Berries is full. Strawberry, so blueberry, raspberry. This is a problem. It's good. No, no good. No, no good. Blueberry? The bayak de la ima petel. יש שם בעיה, הרבה תולעים. הם עושים את זה בפריזר? זה לא טוב. הם ימותו, אבל זה לא אומר שהם יצאו החוצה. זה בלי פרבלם יש. עם התותים זה לא כדאי לאכול. עם תות עץ, אני יודע שזה לא כדאי לאכול, בגלל שיש רווחים בתולעים נכנסים בפנים. וואו. יש עוד דבר, צריך להיזהר, לברך את הכללים. יש לנו פירות ארץ ישראל, אז מברכים על זה עץ צלילה. לא לברך על פירות, אלא לפי סדר. אך מה שהכי חשוב, מברכים ראשון. ויש לנו קצת בעיה עם הזית, אף עוד שזית, אוליבס, זה הכי חשוב מכל השבעה מינים. זה טוב לכל? כן, אבל אתה, בגלל שאוליב בדרך כלל, אם אתה אוכל את זה בסלף, אתה מברך העץ. אם אתה אוכל את זה בתוך הסעודה, אנחנו לא מברכים בגלל זה, like to bring appetite, זה like a part of the meat. אז בתוך הסעודה אנחנו לא מברכים על הזית, אבל אם הוא כבר גמר לאכול, אנחנו רק כן מברכים על הזית, כי זה כבר... למה זה כל כך טוב? הזית זה הכי חשוב בגלל ש... למה? אולי בגלל שזה הלסי, זה אויל. אוליב אויל זה חשוב מאוד. אולי בגלל זה... אוליב, הזיתים של עכשיו זה לא זיתים של לפני. זיתים של גמרא, זמן של גמרא היא מאוד גדול, כן? לא, לאו דווקא. מה? לאו דווקא. We have the seeds from them, we find also the olives from the more time. כן? In Pompeia. You know what is Pompeia? In underneath. We find in Pompeia olives. Yeah. Olives. Olives. In the water. No, there was like now. Oh. And we have all the seeds of Bar Kokhba militär. The seed. יש לנו את הגרעינים. The same seed, like. Maybe לפני זה, הם אומרים שיהיה ברכה מיוחד לזיתים לפני. אני לא יודע, אנחנו לא רואים את זה ככה. My experience is not so. יש, בארץ ישראל, three trees, what from this time till now exist. Three olive tree. כן? כן, מהזמן של בר כוכבא עד היום. Three, זה חיים? חיים, but the same olives. לכן אני לא יודע אם אנחנו יכולים לא להכריז ככה פרקים בפשטות. אז זה מה שרציתי לומר על ט"ו בשבט. אז צריך לברך ככה. תזכרו, יש לנו ככה. אם אוכל פירות הארץ ופירות אחרים, אז הברכה היא צריך להיות פירות הארץ הראשון. אז אמרנו, מה הראשון? זה הולך ככה. זית, תמר. בואו תזכור את הסדר. זית, תמר, גפן, תאנה, רימון. זית, תמר, גפן? תאנה ורימון. תאנה? תאנה, פיג, רימון זה last one. זה הכי פחות חשוב. זאת אומרת, אנחנו לוקחים תמיד את הראשון. מה זה תמר? דייט. רימון יש פה מגרט. אז ככה אנחנו, ואם יש פירות אחרים, לא שבעת המינים, אז אנחנו הולכים על מה שהכי, הכי אוהב, what we love more, חביב, זה נקרא. את איזה שאנחנו אוהבים יותר. זה מה שגמר אומר. כן, זה יש... רבי יהודה אומר שמה שיותר... כן, חביב, כן.
אם זה לא שבעת המינים, אז הולכים לפי חביב. זה לזכור את ההלכה הזאת. זית, תמר, גפן. כן. אז ככה זה, אין חובה לעשות סעודה, אין חובה לעשות סעודה, אבל יש, בכל זאת היו, יש כאלה שעושים משהו יותר חשוב קצת, להרגיש שזה יום טוב. אז אמרנו, יש כאלה שנוהגים בזה קצת יום דין, קצת יום דין לחשוב, כיוון שזה פריחה, מתחיל תקופה חדשה, אז יש כאן מקום לומר שזה יום דין. אז טוב, אנחנו, אז זה מה שרציתי לומר לכם מבחינת הלכות של ט"ו בשבט. את הרעיונות של ט"ו בשבט, בלי נדר, אנחנו נדבר עוד בהזדמנות בימים הקרובים בעזרת השם. תודה.